ארבעה רעולי פנים פרצו לחנות תכשיטים במתחם ביג ביוקנעם. בתיעוד שאתם עוד רגע תראו על המסך, מצלמות האבטחה מראות כיצד ג'יפ מגיע לתוך החנות, מעקם את שער החנות, הפורצים נכנסים פנימה, בעצם מתחילים לפתוח את המגירות, להוציא את כל הציוד, ממש תוך דקות ספורות הם מצליחים כמעט לרוקן את החנות לחלוטין. מצטרף לנו בהקשר הזה אבי בן דוד, בעל חנות התכשיטים, שלום לך וצהריים טובים. שלום וצהריים טובים, מה שלומכם? קודם כל, מה שלומך אחרי האירועים הלא פשוטים האלה? הלו? כן, אבי, אנחנו שומעים אותך, כן. אנחנו בסדר, אנחנו משתדלים להתאושש מהנושא. לאט לאט אנחנו מקבלים פרופורציות לגבי האירוע. לוקח זמן, ואנחנו נתאושש מהמקרה. אצלכם הכתובת הייתה ממש על הקיר, אתם חשדתם הרבה זמן שאתם עובדים בפני שוד, והנה זה באמת קרה. מתי אתם מבין שאתם בעצם עוברים שוד בחנות? זה קרה בשלוש לפנות בוקר, ביום כיפור, כשכולנו צמים. פשוט קיבלנו התראה מעסק סמוך, וישר חייגתי למוקד. היה ריבוי גלאים שהתחילו לפעול, ואז הבנו שבעצם פורצים לנו. עליתי על הרכב באמצע יום הכיפורים, נסעתי, הגעתי לחנות, כבר היה פה משטרה, והבנתי שפרצו את החנות ובזזו את כל התכשיטים, ונוצר נזק רב. וצריך להגיד שזאת חנות שהיא במרכז קניון, יש שם שמירה, זה ערב יום כיפורים, הרבה מאוד נוער מסתובב ברגעים האלה בזמן שהפורצים נכנסים, ובכל זאת הם פשוט מצליחים להיכנס עם טנדר, הכל מתועד, הכל מאוד ברור. איך הם הצליחו נכון. לעשות את זה? אפילו אנחנו רואים מספר רכב על אותו רכב, צריך נכון. לומר. כן. אז כנראה שזה משהו שתוכנן מראש לפני המון זמן, וזה קרה גם לפני שנה וגם לפני שנתיים עם אותו ג'יפ, והם תכננו את זה, והם אלו פשוט הגיעו מתוך היער, הם לא נסעו בתוך רחובות של יוקנעם. היו המון בני נוער שראו את זה והתחילו לידות לעברם אבנים. גם הפורצים ידעו לעברם אבנים, ובעצם התנהל פה איזשהו מאבק להעיף את הפורצים. לא בדיוק עבד לנו ולא להם, אבל הם היו בחנות ועשו מה שעשו. הם פרצו לעוד דוכן שממש ממול החנות שלנו, כדי שהם יוכלו להתנגח בזכוכית ובתריס. גרמו נזק רב. אנחנו בספקות לגבי השמירה פה ביוקנעם. זה עסק שלישי במספר בשלושה שבועות. כן. ואני רוצה לחזור איתך לסיפור של הנזק, כי בעצם הם היו שם ממש דקות ספורות, שלוש דקות מאז שהזעיקו את המשטרה עד שהיא הגיעה, והם הצליחו בצורה מאוד נכון. מקצועית לעשות נזק רציני לחנות. מה בעצם ספגתם באירוע הזה? מה עומדן הנזק? גודל הנזק נעמד בין 450 לחצי מיליון שקלים. ואנחנו נשתדל להתאושש ממנו, אנחנו מזמינים את כל הציבור להיכנס לאתר שלנו. כן. ונראה איך נתקדם משם, אנחנו יודעים לתת את השירות הכי טוב שאפשר, בלי להתפשר על איכויות, והלקוחות שלנו סומכים עלינו, ואנחנו סומכים עליהם, ויהיה בסדר, אני מבטיח. אתה לא חושש כבר מהשוד הבא, לאור המקצועיות של השודדים כאן? כמו שהם מקצוענים, אנחנו גם מקצוענים, אנחנו נוסיף הגנות, הביג מוסיף הגנות. ונתמודד, גם אם יבוא, אז יבוא, אין מה לעשות. אי אפשר להתמודד איתם. כן. והשמירה של יוקנעם צריכה להיות שמירה יותר חזקה. אוקיי. אבי בן דוד, אז קודם כל תודה רבה לך ששיתפת אותנו, ונקווה שבקרוב יתפסו החשודים, וגם שיעמידו אותם לדין כמובן. תודה רבה לך על הדברים האלה.